היי נשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון של איך לשדרג את התלבושת אחידה, ככה שהיא תראה קצת יותר נורמלית, כי כולנו, בוא נודה בעובדה, מתמודדים עם הדבר הזה שנקרא אחידה. בקיצור, הבנתם למה התכוונתי, אז בואו נתחיל. אז כולנו רוצים להכניס את הטעם האישי שלנו ואת מי שאנחנו ואת המאפיינים שלנו, אז למה שלא תעשו את זה בעזרת תכשיטים? אז כדי לעשות את המראה קצת יותר פנסי, אתם יכולים לשים איזה צמיד או שרשרת או עגילים, ככה שזה יראה יותר יפה. ואם אתם רוצים ככה להעלות את הלוק שלכם, להיות קצת יותר מגניבים, אז אתם יכולים אתם יכולים להוסיף חובה, אם מותר בזמן השיעור, משקפי שמש, אם מותר, לא מותר בזמן השיעור, אבל הבנתם, כזה לשים את זה פה, או לשים את זה על הראש, כן. אפשר גם כובע גרב, לא רק כובע טמבל, או כובע אחר, כלשהו. סיכה, צעיף, חגורה, אוזניות גדולות מסביב לצוואר, כן. זה נשמע כאילו אתם איזה בובת ראווה. עוד דבר זה לשים קרדיגן או עליונית או וסט, ככה שיראו עדיין את הסמל של החוצה האחידה, וזה גם ככה יותר נראה ייצוגי יותר, כן. משהו שנשמע קצת פלוצי אבל יכול להיות מאוד נחמד, זה להתאים את האיפור שלכם לחולצה או לבגדים או למכנסיים או לא יודעת למה, ככה זה ייראה יותר מתאים. ועכשיו אני מדברת איתכם על השחתת רכוש, אבל למען מטרה טובה. זה בעצם לגזור את הקצוות של החולצה. זאת אומרת, תגזרו את השרוולים, אם מרשים לכם, או שתגזרו חלק מהם. תגזרו פה את הצווארון, ככה זה יראה יותר מגניב, יותר זרוק, פחות חולצה אחידה שמתאמצת להראות שהיא חולצה אחידה תחת שלטון הבית ספר הממשלתי של המורים. אתם יכולים סביב המותניים לקשור איזה סוואטשרט או חולצה כזאת דקיקה או לא יודעת מה, או פשוט להכניס את החולצה לתוך המכנסיים. וזה כל הרעיונות שעלו לי במוח הקטן והציפורי שיש לי. סתם לא, אני צוחקת. אני צוחקת. אז אני מקווה שעזרתי לכם ושתהיה לכם חולצה אחידה, ססגונית ושמחה, ובקיצור תעשו מה שבא לכם איתה. זהו, הבחירה בידיים שלכם. אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא. ביי!